אנחנו הולכים היום. אנחנו הולכים לעלות לגובה הכי גבוה פה בפארק. תחזיקו חזק ולא להתאפס. מוכנים? מוכנים? שלום. אנחנו עופים! אני רואה את כולם! תראי איזה נוף! אומייגאד! זה נוף, זה כיף! הטלפון שלי לא יעוף? אם הוא יעוף. וואו, הנה הסופרלנד! שלום! אז זה נגמר. לא. עוד הפעם! עוד הפעם! עוד הפעם! אני הכי אוהב את הלום! גם אני! אני לא משגע. משגע. אני אחלה. הנה הספירה הזאת שנפלנו ממנו לתוך המים. אימא לזה!
או שזה לא בטמן? אוקיי.